אנחנו נמצאים בימים הסמוכים לחג הפורים, וכפי שהזכרנו בשיעור האחרון, שואלים ודורשים בהלכות החג 30 יום לפני החג. נדבר היום קצת על המצוות של פורים והמשמעות הרוחנית שלהם אלינו היום. בחג הפורים, כידוע, יש את המצוות שמתחילות באות מם, משתה ושמחה, מקרא מגילה, משלוח מנות, מתנות לאביונים. אלו המצוות העיקריות של החג. מלבד זאת, יום הפורים אסור בהספד ותענית, אומרים בו ועל הניסים, ונוהגים במצוות של חג הפורים, שמחה. המצווה הזו של מקרא מגילה זה בבחינת אמירת הלל. כי חכמינו שואלים מדוע לא קוראים הלל בפורים, ואחת התשובות לכך, מכיוון שקריאת המגילה נחשבת כאמירת הלל. שבח והודיה להשם. המצווה של משלוח מנות ומתנות לאביונים זה מצווה שעושים אותה פעם בשנה. נהוג לתת כל יום צדקה מלבד שבת ויום טוב, בזמנים מיוחדים, לפני תפילת שחרית, לפני תפילת מנחה, לפני הדלקת נרות, אבל עדיין זה לא בבחינת מתנות לאביונים. נותנים צדקה, פרוטה, יותר מפרוטה. כאן מדובר לתת מתנה לאביון, לתת לו משהו יפה ומכובד, לשמח את ליבו. וכפי שהרמב״ם כותב, שאין שמחה גדולה ומפוארה יותר מאשר לשמח לב ומללים ואביונים. כלומר שעיקר העניין של מתנות לאביונים זה לשמח את אותם אלו הזקוקים לשמחה. והשמחה הזאת היא יקרה למעלה יותר מאשר שמחת עד אלו ידע. ולכן כותב הרמב״ם בנוגע למתנות לאביונים, שהנותן מתנה לאביון ביום חג הפורים דומה לשכינה. גם המצווה של מתנות משלוח מנות, לא מצינו כל השנה שיש מצווה לתת מנות מאחד לשני. למרות שגם משלוח מנות וגם מתנות לאביונים, בעצם הם גורמים שמחה. שהאביון מקבל מתנה ושאדם מקבל מנה, זה גורם לו תוספת שמחה. מהי הסיבה הפנימית שרק פורים זכה שבו יחגגו את העניין של פורים באמצעות מתנות לאביונים ומשלוח מנות? משתה ושמחה זה מצווה באמת בפורים באופן מיוחד. שמחת עד לא ידע. אי אפשר כל יום לעשות משתה ושמחה, מכיוון שיש ימים שנצטווינו לצום. יום הכיפורים, תענית. לומר ועל הניסים כל יום גם אי אפשר לומר, מכיוון שאי אפשר להלל את הקדוש ברוך הוא על הניסים כל יום. כפי שחכמינו אומרים שאדם אומר הלל כל יום, זה לא בבחינת שבח, זה הפך השבח. כי שאדם מקבל מחמאה, מתי המחמאה היא מחמאה מיוחדת? שהמחמאה לא חוזרת על עצמה באותו סגנון ובאותו אופן. אם מחמיאים למישהו את אותם משפטים בכל יום, זה מאבד את המשמעות של אותם מילים. בוודאי שצריך להחמיא ולהודות כל יום. מודה אני לפניך, מודים אנחנו לך, אבל לומר משפטים מיוחדים כמו הלל
או תפילת נשמת כל חי, אומרים במועדים מיוחדים, שבת, ראש השנה, חגים, כי מילים שנאמרים בכל יום מאבדים את המשמעות שלהם. אבל מדוע דווקא פורים זכה למשלוח מנות ומתנות לאביונים? כדי להבין זאת, עלינו להקדים שאלה שמתבקשת בקשר למצווה של משלוח מנות ומתנות לאביונים. שלמה המלך אומר במשלי, שונא מתנות יחיה. ואומר את זה לא רק בתור המלצה, אלא זה נפסק ככה בשולחן ערוך. בשולחן ערוך נאמר, מידת חסידות שלא לקבל מתנה, אלא לבטוח בהשם שייתן לו די מחסורו, שנאמר ושונא מתנות יחיה. זה מובא בגמרא, זה מובא בהלכה, זה מובא ברמב״ם, זה מובא בשולחן ערוך אדמור הזקן. כלומר, זה לא עניין ששייך ליחידי סגולה. אם זה מובא בהלכה, כלומר, זה שייך לכל אחד מאיתנו. כאן, מצווים עלינו לקיים את המצווה של משלוח מנות. ברגע שאדם רוצה לקיים את המצווה של משלוח מנות, המקבל המתנה עובר לכאורה להלכה של שונא מתנות יחיה. איך יכול להיות שהתורה הקדושה מצווה עלינו באופן של הלכה לקיים משלוח מנות, שזה סותר את העניין של שונא מתנות יחיה? היה אפשר לומר, לתרץ את זה, שעל מי נאמר שונא מתנות יחיה? על המקבל. המקבל, עליו נאמר שונא מתנות יחיה. הנותן, מותר לתת לו מתנה. על מי נצטווה לתת משלוח מנות? הנותן. המקבל נמצא בבעיה שהוא לא יכול לקבל את המתנה, כי בזה הוא עובר על שונא מתנות יחיה. אבל נותן המתנה יכול לתת את המתנה. אבל זה לא תשובה מספקת. מכיוון שאם חס ושלום כל אחד יאמר אני לא רוצה לקבל את המתנה ולא רוצה לעבור על הציווי שונא מתנות יחיה, אף אחד לא יוכל לקיים את המצווה לשלוח מנות. ולא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יצווה אותנו מצווה שתלויה באחר והוא לא ירצה לקבל את המתנה, איך אנחנו נקיים את המצווה? הרי הרבה מצוות תלויים בזולת, לדוגמה ברכת כהנים. הכהנים יכולים לקיים את המצווה רק אם יש ישראלים. זאת אומרת, הם לא יכולים לקיים את המצווה אם אין מי שישמע את הברכה. ועל דרך זה ישנם עוד מצוות שחייבים בהם שותפות. מצוות פריה ורבייה, שהיא בעיקר היא על הגבר, אבל הוא חייב לקיים את זה יחד עם האישה. כלומר, לא יכול להיות שהתורה תצווה עלינו מצווה שחייבים להזדקק למישהו שני, ואותו אחד יעבור כאן על רצון השם. הוא אומר, רגע, השם אומר, שונא מתנות יחיה, אני חייב לקבל את זה. ואני עובר כרגע על עניין של מצווה, ועל דרך זה האביון, הוא צריך לקבל את המתנה. לא סתם צדקה, פה נותנים לו מתנה. איך מסתדר המצווה הזו של משלוח מנות עם הכלל של שונא מתנות יחיה? כדי להבין את זה עלינו להתבונן, מה באמת הסיבה ששונא מתנות יחיה? למה זה כל כך גרוע, שונא מתנות? הדרשנים אומרים בהומור,
שונא מתנות יחיה, המילה שונא ביידיש אפשר להגיד שיינה. שיינה זה יפה. אז אלו ביידיש אומרים, ושיינה מתנות יחיה. מי שמקבל מתנות יפות יחיה. זה בלשון ההלצה. אבל אין עניין יוצא מדי פשוטו. שונא מתנות יחיה. יש בגמרא סיפור, הגמרא מספרת במסכת קידושין, שרב גידל, אחד מהמוראים, חיזר אחרי קרקע מסוימת לקנות אותה. רב אבא לא ידע שרב גידל רוצה לקנות את הקרקע, והוא הלך וקנה את זה לעצמו. רב גידל כאב לו שרבי אבא לקח לו את הקרקע שהוא חיזר אחריה לקנותה, אז הוא הלך והתלונן אצל רב זירא. טוב, רב זירא לא ידע מה לעשות. שני צדיקים מתלוננים, מה עושים? אז הוא הלך ושיתף את הדברים את רבי יצחק נפחא. אז רבי יצחק נפחא אמר לרב זירא, תראה, בדרך כלל ברגל, בחגים, רבי אבא בא לבקר אותי. שיבוא לבקר אותי, אני אעלה את הנושא, ואני אשמע מה קרה. הוא לא רצה לפגוע בכבודו, אז הוא חיכה שיהיה איזה הזדמנות. באמת, הגיע הרגל, ורבי אבא קיים את המצווה שחייב אדם להגביל פני רבו, והרב שלו היה רבי יצחק נפחא, הוא הלך להגביל את פניו. התחילו לדבר. בתוך הדברים, שואל אותו רבי יצחק נפחא, שהיה הרב של רבי אבא, מה הדין אם איזה אני מחזר לקנות עוגת רצפים? זה היה סוג של עוגה מסוימת, מין לחם שאפוי על גחלים. והוא רוצה מאוד לקנות את העוגה הזאת עם ההפקר. או שהוא משתדל לקבל את זה במתנה, הוא מחפש. בא מישהו אחר וראה שאני רוצה לקנות את העוגה הזו, שזו עוגה גם טובה וגם משובחת וגם לא כל כך יקרה, וקנה את זה לפניו. מה הדין? אז רבא אמר לו, הוא נקרא רשע, מכיוון שאם הוא ראה אני שרוצה לקנות את העוגה הזאת עד שהוא מצליח לקנות, עד שהוא מוצא את המקום ויש לו את העוף, את הכסף לקנות. אז אמר לו רבי יצחק נפחא, רבי אבא ידידי, יקירי, אני רוצה לשאול אותך, אתה אומר שאני שמהפך בחררה, מי שלוקח לו, אז מה קרה עם אותו פיסת קרקע? אמר לו רבי אבא, מעולם לא ידעתי שרב גידל רצה לקנות את הקרקע. הוא קנה את זה בתמימות. הוא ראה קרקע שמיועדת למחירה, והוא קנה את הקרקע הזאת. אמר לו רבי יצחק, אם כך, תיתן את זה עכשיו בחזרה לרב גידל, שהוא רצה לקנות את זה. אמר רבי אבא לרבי יצחק, תראה, למכור את זה, אני לא אמכור את זה. למה? כי זו הקרקע הראשונה שקניתי בחיים שלי. מעולם לא קניתי. ויש כלל שאם אדם קנה פעם ראשונה, עשה איזה עסקה, זה סימן טוב שלא ימכור דבר שפעם ראשונה, גם הוא לא היה אדם איש עסקים, עד שהוא פעם אחת קנה קרקע, הוא זכה, הוא הרגיש שיש לו בזה סימן טוב. הוא אמר, למכור דבר שאני פעם ראשונה קניתי, למכור את זה, זה כמו למכור את הסימן טוב שקניתי. בבקשה, אני נותן את זה לרבי גידל במתנה. מתנה כן, למכור לא מוכרים. למכור הפירוש שאתה רוצה להיפרד תמורת כסף מדבר טוב שקנית. אבל לתת לו במתנה, בשמחה רבה אני אתן לו את זה במתנה. מסיים את הגמרא ואומרת, מה היה בסוף עם אותו קרקע? רבי גידל, הראשון שרצה לקנות את זה, לא הסכים לגשת לקרקע. הוא אמר, שונא מתנות יחיה, אני לא מוכן לקבל את זה במתנה. רבי אבא
לא הסכים יותר לגור בקרקע הזאת, כי הוא שמע שרבי גידל רצה לקנות אותה, ואני המהפך בחררה, והוא לקח לו. הוא אמר, אני יותר לא נכנס לקרקע הזאת. למכור הוא לא רצה למכור, כי הוא אמר, הוא לא רוצה למכור דבר שהוא עשה בזה עסק ראשון. הוא לא גר באותו קרקע, והוא לא גר באותו קרקע, והיו קוראים לקרקע הזאת קרקע של החכמים. זה היה כזה מקום שאנשים היו מתקפצים לשבת, וזה נהפך להיות מקום ציבורי. אנחנו רואים מהסיפור הזה, עד כמה רבי אבא היה זהיר, שהוא היה מוכן לתת לו במתנה, אבל אידך רב גידל שהיה אני, והוא היה צריך את הקרקע, לקנות אותה בממון הוא הסכים, אבל לקחת אותה במתנה הוא לא רצה, כי שונא מתנות יחיה. זאת אומרת, שהעניין הזה, לקחת מתנה זה לא פשוט. אז אם כן, איך בפורים אנחנו מצווים משלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים? כדי להבין את זה אנחנו צריכים להתבונן מדוע באמת שונא מתנות יחיה. מה הסיבה שלא כדאי לקחת מתנה? המפרשים מבארים כך. אדם שבטוח בהשם, אז הוא בטוח בחיי החיים. הוא אומר, ריבונו של עולם, אני לוקח ממך. ברגע שאדם לוקח מתנות מאנשים אחרים, אז כביכול הוא סומך שמי יחיה אותו, פלוני, אלמוני, הוא ייתן לי מתנות, הוא יחיה אותי. אז באותו רגע הוא מאבד את הביטחון המוחלט במחיי החיים. כלומר שלקיחת מתנה זה אמירה שאני סומך שהחיים שלי והפרנסה שלי יבואו בידי בשר ודם. אדם צריך לשים את מבטחו כל כולו בהשם. זו סיבה אחת שמובא בספרים. סיבה שנייה שמובאת בשולחן ערוך, אצטט את לשון אסמה, זה אחד מהמפרשים, בני אדם שלהוטים אחרי ממון צריכים להכניף לבריות, ואינו מוכיחן על מעשיהם הרעים שרואה בהם. כלומר, אדם שקיבל מתנה מפלוני, הוא כבר לא יכול להוכיח אותו. כלומר, הוא נתן לי הרי מתנה. והיות והעולם הרי דורש, אדם נמצא באיזה בעיה רוחנית, ויש לאדם נפילה ומעידה, דרך העולם שאדם צריך באהבת ישראל להוכיח את החבר, כמובן באהבה, בארבע עיניים, בענבה, אבל אדם שקיבל כבר מתנות והוא להוט לקבל מתנות, אז הוא חייב להכניף לאלה שנתנו לו מתנות. ובמילא הוא לא יכול להוכיח אותם. איך זה קשור עם שונא מתנות יחיה? למה ההבטחה של מי ששונא מתנות שהוא יחיה? אם הוא, לפי הפירוש הראשון, מכיוון שהוא שונא מתנות, והוא סומך רק על הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא ימשיך לו חיים ממקור החיים, אז הוא יחיה ישירות מהקדוש ברוך הוא, ולא יחיה מבני אדם. לפי הפירוש השני, שמי ששונא מתנות חייב להכניף לאחרים, חז"ל אומרים שמי שמכניף לרשעים, אז הוא מגיע בסוף למקום של הפך החיים. ברגע שאדם צריך להכניף לזה, מבחינה רוחנית, הוא יחיה בעולם הזה, אבל חיים הפירוש דביקות בהשם, יהיה חסר לו בחיים הרוחניים, כי ברגע שהוא מכניף לרשעים, אז הוא לא קשור לאתם הדביקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. עד כאן הסיבות מדוע שונא מתנות יחיה, כי ברגע שהוא לוקח מתנות, הוא משבש את החיים הגשמיים שלו, ומשבש את מקור הפרנסה מחיי החיים, וגם את החיים הרוחניים של דביקות בהשם, לקיים את המצווה של להוכיח את החבר וחס ושלום, לא להכניף לרשעים. לפי זה, כשאדם נותן משלוח מנות איש לרעהו, למה הוא מקיים את המצווה? למה הוא נותן לו מתנה?
כי זה מצווה, השם ציווה לתת משלוח מנות. יש לנו כלל שמצוות לאו ליהנות ניתנו. המצוות לא ניתנו כדי שאדם יהנה בהן. לדוגמה, מותר לאדם לתקוע בשופר של הקדש בראש השנה. אבל בכלל אסור ליהנות מדברי הקדש, שופר שמישהו הקדיש לבית המקדש. כאן בדיעבד מותר לו. מדוע? זה לא נקרא שהוא מועל בהקדש, כי הוא מקיים בזה מצווה, והמצוות לא ניתנו כדי שאדם ייהנה מזה הנאה גשמית. אם כן, זה לא נקרא שהוא מעל, הוא לא נהנה מהקדש, כי מה הוא עשה סך הכל עם השופר? הוא קיים מצווה, ואת המצווה הוא קיים כי הוא רוצה ליהנות מהמצווה, הוא קיים את המצווה כי זה רצון השם. לפי הכלל הזה, שכל המצוות עניינם לא שהאדם ייהנה מהמצווה, אלא העניין של המצווה בעיקרה זה לקיים את ציווי השם, היה אפשר לומר מדוע מותר לתת מתנות ומדוע מותר לקבל מתנות, כי זה מצווה. וברגע שאדם עושה את זה בגלל מצווה, אז אין לו בזה הנאה, אז אין חשש פה שהוא לא יחיה, ואין חשש פה שהוא יחניף למישהו. למה לקחתי ממך את המצווה? לקחתי ממך את המצווה כי זה, סליחה, למה לקחתי ממך את המתנה? כי השם ציווה. ואם זה ציווי השם, זה לאו ליהנות ניתנו, זה לא בשביל הנאה. אבל התשובה הזאת היא לא תשובה מספקת. מדוע? כי הכלל הזה שמצוות לא ניתנו להנאה, הם רק במצוות שהגוף לא נהנה מהם. תקיעת שופר זה לא מצווה שהגוף נהנה, זה מצווה שבין אדם למקום. אבל מצוות שהגוף נהנה, אי אפשר להגיד שאני מצוות לא ניתנו להנאה. אם אדם יאמר, אני נודר שאני לא אשתה מהמעיין הזה מים. והתורה אומרת ברגע שאדם נודר אסור לעבור על הנדר. יאמר האדם, מצוות לא ליהנות ניתנו, אני אשתה כן מים מהמעיין. לא. הרי שתיית מים זה הנאה גשמית. אם זה הנאה גשמית, אתה לא יכול לומר שהמצווה היא לא נענתך. מצווה שהיא בין אדם למקום, מצווה שהיא רוחנית, תקיעת שופר, הנחת תפילין, זה מצוות שהגוף הגשמי לא נהנה מזה. עושים את זה כי זה רצון השם. על זה אפשר לומר מצוות לאו ליהנות ניתנו. אבל מצווה של אכילה ושתייה זה מצווה שהגוף נהנה. משלוח מנות זה לא מצוות שבין אדם למקום. משלוח מנות זה מצווה שבין אדם לחברו. אני נהנה מלקבל את המתנה, אני נהנה מלהשתמש במתנה, אני נהנה מלאכול את המשלוח מנות. איך אפשר לומר שאני לא נהנה? ואם אני מקבל ממנו משלוח מנות, לכאורה, אני באותו רגע לא כל כך בביטחון מלא בהשם, חס ושלום. באותם רגעים אני כבר צריך קצת להחניף לו, כי הוא נתן לי מתנה גדולה ונתן לי משלוח מנות, נתן לי מתנות לאביינים. אם כן חוזרת בחזרה השאלה, איך מתחברים ההלכות הללו יחדיו, לקיים את משלוח מנות ומתנות לאביונים, ולהידך הכלל ששונא מתנות יחיה. קודם נבהר על משלוח מנות ואחר כך על מתנות לאביונים. מה באמת הסיבה שדווקא בפורים ציוו על משלוח מנות? פורים בא על גזירה. המן הרשע ביקש להשמיד, להרוג ולאבד. הקדוש ברוך הוא הציל אותנו מידו ונהפוך הוא, ובמקום שאנחנו נהיה חס ושלום בהפך החיים, זכינו לחיים ולשמחה וליום טוב. כשאדם נותן משלוח מנות בפורים, למה הוא נותן משלוח מנות? הוא אומר לחבר, בוא נזכר מה היה. היה פה אמן שגזר גזירה להשמיד ולהרוג, רצה לקחת לנו את החיים. מה הקדוש ברוך הוא עשה? נתן לנו את החיים. ונתן לנו את החיים באופן של ונהפוך הוא. ברגע שיהודי מקיים את מצוות משלוח מנות מתוך אהבה ושמחה לשני,
כדי לעשות בזה הודיה להשם יתברך. אנחנו כל כך שמחים שהשם נתן לנו את החיים, ונתן לנו את האפשרות לקיים מצוות, כאן לא יהיה חשש של היעדר ביטחון בהשם. היעדר ביטחון בהשם בא ממקום שאני רוצה לקבל מתנה בשביל עצמי. אם אני רוצה לקבל מתנה כדי להביע בזה הודיה להשם, הנה, אתה רצית שלא יהיה לנו חג, אתה רצית שלא נהיה, עד הרבה יש לנו חג, אנחנו שמחים אחד עם השני, נהנים אחד עם השני, מודים להשם, קיבלנו את החיים. מכיוון שמחשבת המן התבטלה, ואנחנו קיבלנו חיים, בנתינת המתנה ובקבלת המתנה, אנחנו צועקים ומכריזים, הודיה להשם, יצאנו ממוות לחיים. ולכן את אותם חששות שאמרנו לעיל, שאולי יש פה משהו שאין פה ביטחון מושלם בהשם, חס ושלום, כאן במתנה של פורים זה הפוך, אני רוצה לבטות את הביטחון המוחלט, את השמחה הגדולה שהשם נתן לנו את החג, אני מלא ביטחון בהשם, ולכן אני שמח בנס שהיה, ואני מבטא את הנס ומודה להשם על החיים, שהחבר שלי גם נמצא, ואני והוא ביחד מזכירים אחד לשני את העניין של החיים. וכל העניין של ביטול הגזירה זה ממוות לחיים. יש עוד סיבה מדוע שונא מתנות יחיה. אנחנו דיברנו לעיל מצד עניין הביטחון ומצד העניין שהוא צריך להכניף. יש סיבה נוספת, אדם שמקבל מתנות, זה גורם לו בושה. ובושה גורמת לאדם, ברגע שאדם מתבייש פעם אחר פעם, זה משהו נפשי שלוקח לו את החיים. כי אדם יש לו כבוד לעצמו. והוא רוצה לעשות דבר, וברגע שהוא עושה דבר, הוא רוצה לקבל על זה משהו. ברגע שמישהו נותן לו מתנה, פעם אחר פעם, ועם מולאות אחרי מתנות, אם הוא אדם נורמלי, זה גורם לו בושה. והבושה הזאת היא לוקחת לו משהו מהחיים. זה נקרא בלשון חכמינו נעמה דקיסופה. לחם בושה. חכמינו מספרים שאני מגיע לסעודה, אסור להסתכל באורח או אני, לא מסתכלים בהצלחת שלו. כי ברגע שאדם נזדקק לאחרים, יש לו בזה בושה. ולכן שנותנים צדקה ועוזרים למישהו, כמו שחשוב העזרה, חשוב אופן העזרה, לעשות את זה באופן הכי מכובד, והכי יפה והכי נעים, שפלוני לא יתבייש. כי הבושה לוקחת לו משהו מהחיים. ולכן אם אפשר לתת למישהו בתור עבודה, זה עדיף. אתה אומר לו, בוא תעבוד אצלי כמה שעות. אתה משלם לו פי כמה וכמה. אבל נתת לו את ההרגשה הטובה. כלומר, מקבל מתנה, פעם אחר פעם, זה גורם לו בושה. כי אדם שאוכל משל החבר שלו ומזדקק לחבר פעם אחרי פעם, זה גורם לו בושה. שאלנו מדוע משלוח מנות לא עושים בעוד חגים או בעוד מועדים. מכיוון שעל פי תורה, אדם שאוכל מהחבר שלו, זה גורם לו בושה. והקדוש ברוך הוא לא רוצה שאנחנו נבייש אחד את השני, חס ושלום, וברגע שאדם מתרגל לתת או לקבל מתנות, זה גורם לשני בושה, אי אפשר לדרוש מאדם שתיתן לו כל הזמן מתנות והוא יקבל מתנות, והוא יהיה כל הזמן בבושה. זה הפך הטבע האנושי, אדם לא יכול להיות בבושה. ולכן, מכיוון שהשם ברא את האדם שיהיה לו את הכבוד העצמי שלו ולא יהיה לו בושה, אם היו מחייבים לתת מתנות בכל חג או בכל אפשרות, זאת אומרת שאתה גורם לאנשים בושה, שהאדם כל הזמן צריך להתבייש שהוא נזקק לעניין של מתנה. ומכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה שכל אחד יהיה לו את מה שמגיע לו מצד עצמו, והוא יאכל משלו, וירגיש שהוא עמל על מלאכתו ועשה בשביל זה משהו,
ולכן הרי הקדוש ברוך הוא עושה לאדם כל מיני ניסיונות ואתגרים, כדי שהוא ירגיש שהוא עובד על הדבר, והוא עושה את הדבר. אי אפשר לבסס תקנה ולומר שיהודי צריך לתת לחבר שלו כל יום משלוח מנות, או מעת לעת. כי ברגע שאתה קובע שהוא חי ממתנות, אתה מבסס את העניין שהוא צריך להתבייש. ולבייש בן אדם זה דבר הכי גרוע. כלומר, מכיוון שלא רוצים לגרום עניין של בושה לאדם, לכן העניין של משלוח מנות לא נקבע בשום חג. אם כן חוזרת השאלה, מדוע בפורים כן? מכיוון שפורים זה יום של עד לא ידע, זה יום של שמחה בלי הגבלות, זה יום שאנחנו נמצאים למעלה מהעולם, זה יום קדוש כמו יום הכיפורים, זה יום שאדם שוכח על עצמו ושוכח על המציאות האישית שלו, והוא מרגיש שכולנו כאחד, כי הגזרה הייתה על כל עם ישראל ביום אחד, אנשים, נשים וטף. והנס של פורים זה שאנשים, נשים וטף חוגגים את הניצחון. ביום כזה שכולם שוכחים על ההבדלים, כי נמצאים כולם במקום שלמעלה מהגבלות, ביום שעד לא ידע, אתה לא יודע אם אני הגדול או אתה הגדול, כולנו כאחד, השמחה היא בלי גבול, כי יש ביטול ואהבת ישראל באופן מושלם, ביום כזה אתה יכול לתת מתנות, הוא לא יתבייש מזה. ביום רגיל שיש הבדל בין אדם לחברו, ואז שאתה נותן לו מתנה הוא מתבייש, ויש הבדלים באישיות של כל אחד, אי אפשר לדרוש לתת מתנות, זה בושה. והבושה הזאת היא גורמת לאדם צער, שהוא זקוק לעניין של מתנה. רק ביום הפורים, שזה יום שאנחנו נמצאים במצב רוחני גבוה, ובבחינת עד דלא ידע, שאדם נמצא בשמחה של עד דלא ידע, הוא נמצא והשני נמצא בעד דלא ידע, אין לו בושה לקבל את המתנה, כי בזה הוא מצביע הודיה ושבח להשם, אז אין פה היעדר הביטחון, אין פה עניין של חנופה, וגם אין פה עניין של בושה. דיברנו שהמרכיבים הבעייתיים זה היעדר ביטחון, חנופה אחת ושלום, או בושה. ביום הפורים שהוא נמצא במקום כל כך גבוה, הדברים האלו מתבטלים. עד כאן בנוגע למשלוח מנות, ונסיים את העניין של משלוח מנות, שעל פי זה מובן מה שכתוב בהלכה, שלא עלינו, אם אדם נמצא באבילות, אסור לשלוח לו מנות. אבל אם חס ושלום אין בעיר אלא אדם שהוא אבל, אז כדי לקיים את המצווה, שולחים לו. ההלכה הזאת היא קצת דבר והיפוכו. מצד אחד אומרים שמכיוון שהוא אבל, חס ושלום, בתוך שבעה או בתוך 12 חודש על אבי ועל אמו, אל תשלח לו מתנות כי הוא נמצא עדיין במצב של אבלות. מצד שני אומרים שאם אין בעיר אלא אותו אבל, תשלח לו. ויש אומרים שמותר לשלוח לאבל, אבל לא דברים של שמחה גדולה. מה ההסברה שבדבר? מכיוון שבמשלוח מנות, גם מקבל המתנה יש לו חלק. ברגע שאין בעיר מי שיוכל לקיים את המצווה, אז לא עלינו האבל אומר, תשמע, שים את האבלות שלי בצד, אתה יכול לשלוח לי מנות, כי זה יום כזה שזה עד לא ידע. אני לא רוצה שבגללי אתה לא תקיים את המצווה. אני באופן אישי, מכיוון שאני נמצא באבל, אז ההלכה אומרת, אל תשלח לי, לא עלינו. אבל ביום כזה שהוא עד לא ידע, ואין אפשרות, אני כל כך אוהב אותך ורוצה שאתה תקיים את המצווה, אתה יכול לשלוח לי גם. דרך אגב, האבל עצמו חייב לשלוח מנות. האחרים לא שולחים לו דברים של שמחה. מה אנחנו רואים מכל זה? שפורים זה יום כזה גבוה, שהמושג של סונטנות יחיה בפורים מתבטל. למה? כי היום הוא כל כך עוצמתי, שכל המרכיבים שדיברנו, בושה, חנופה, היעדר הביטחון, הדברים האלו לא קיימים בפורים. פורים נמצאים בכזה יום,
שמלאים ביטחון בהשם, מלאים שמחה בהשם. לא יהיה מצב שאתה תתבייש, כי אתה נמצא בעד ולא ידע. אתה נמצא בביטחון מלא בהשם, והראיה שהפוך, אתה רוצה לתת לחבר עוד מתנה, לתת לו עוד משלוח מנות, כי אתה לא רואה בכלל את ההבדלים. אנחנו רואים שכולנו נמצאים כמציאות אחת. בנוגע למתנות לאביונים, שגם בזה לכאורה השאלה מתבקשת, לתת מתנות לאביונים, מדוע דווקא בפורים קבעו את העניין הזה? עלינו להקדים ולבאר מה ההבדל בין מתנות לאביונים לצדקה רגילה. צדקה נותנים לעני. יש מתנות לאביונים. ההבדל בין עני ואביון, עני זה אדם שחסר לו, אבל הוא לא בגדר של אביון. ההבדל בין עני לאביון, עני זה אדם שחסר לו, יש לו וחסר לו דברים מסוימים. אביון זה אדם שחסר לו הכל, תאב לכל דבר. מתי נותנים לבן אדם מתנה? צדקה נותנים לעני, כל יום נותנים לו צדקה. מתי נותנים לאדם מתנה? חז"ל אומרים שברגע שאתה גורם לשני שמחה, הוא רוצה לתת לך מתנה. בלשון חכמינו, אילב דאביד נייכה לנפשי, אם לא היה גורם לו נחת רוח, אולי יותן לו מתנה. כלומר, פלוני גרם לך איזה נחת רוח, ובעקבות הנחת רוח, אתה רוצה לתת לו מתנה. עד כדי כך מתנה יש לה חשיבות, שלדעה אחת בגמרא, מתנה נחשבת כמכר. כלומר, נתת למישהו מתנה, זה כמו שמחרת לו. כי הוא לא היה נותן לך סתם מתנה, אם לא היית גורם לו בזה נחת רוח. איזה נחת רוח גורם לי האביון? בכלל, יותר ממה שבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם בעל הבית. אבל מתי אני עושה יותר עם בעל הבית? שאני מקבל את הצדקה, הוא עושה לי יותר טוב מה שאני נתתי לו, שהוא מקבל את הצדקה. זכות שלי שהוא קיבל את הצדקה. מתנות לאביונים זה יותר עמוק. אני יכול לתת לו מתנה בזכות שיש אביון. האביון אומר, ריבונו של עולם, בראת את העולם עם אביונים, ואני צריך להיות אביון כדי שפלוני יזכה לקיים את המצווה של מתנות לאביונים. אז האביון כל הזמן נמצא ברגש כזה של כאב. אותי שמו בעולם בתור אחד שבזכותי פלוני יזכה לקיים את המצווה. זה שיש בעולם משפיע ומקבל, זה דבר שחייב להיות. כי הקדוש ברוך הוא אמר, אם הייתי נותן לכולם באופן שווה, איך יהיה חסד בעולם? דוד המלך אמר לפני הקדוש ברוך, ריבונו של עולם, למה לא תעשה את העולם ישר, שהעניים והעשירים יהיה להם בשווה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם כך, איך יהיה חסד? אם כולם יהיו עשירים או עניים, אין חסד. אז זה שבעולם צריך להיות עני ועשיר, בממון, בידע, בתכונות, חייב להיות. וכל סדר ההשתלשלות עובד ככה, משפיע ומקבל. מוכין למידות, מידות לספירת המלכות, שמש ולבנה, העולם נמצא בתנועה שמשפיע ומקבל. והיה חשוב לקדוש ברוך הוא שיהיה חסד, ויהיה השתוקקות ורצון של המקבל לקבל מהמשפיע, שלכן עשה הקדוש ברוך הוא את העולם עם שינויים. כלומר, הנקודה הזאת היא שיהיה תשוקה של המקבל המשפיע, שיהיה צימאון, בלשון הזוהר, נאור התתאי קרי לנאור העילה, ספירת המלכות נמצאת בתשוקה לקבל, היה שווה לקדוש ברוך הוא החיסרון, והתשוקה והצימאון של המקבל, והחסד שהמשפיע ייתן לו, ולכן הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן של משפיע ומקבל. אבל בעצם, הכסף של העני הוא שייך לעני תמיד, הוא רק נמצא אצל העשיר בפיקדון, כמו שאמרו חסידים הראשונים, הפיסת לחם שנמצאת אצלי היא שלך יותר משלי. כלומר, אם השם נתן לי יותר, זה רק כדי לזכות אותי, בעניין של להשפיע ולתת חסד. אז דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, אבל אם יש אני ועשיר, אני אבל מתרעם, למה אני העני? והעשיר יכול להגיע למצב כזה של גאווה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני מסתכן כביכול, שהעני יהיה לו קצת התרעמות, למה הוא אני, והעשיר יהיה לו קצת גאווה, העיקר שיהיה חסד. כלומר, המטרה היא שלא יהיה בלי גאווה.
אבל בשביל חסד שווה גם לעשות את ההבדל בין אני ועשיר. אני לא מערר אחרי המידות של הקדוש ברוך הוא, למה נגזר עליו. אבל אי אפשר לומר שהאני נמצא בתנועה של שמחה. אני שמח מזה שעליי נגזר להיות האני והאביון. כל השנה כולה האני לא נמצא בשמחה. הוא אומר, נגזר עליי להיות אני ריבונו של עולם, אני מקבל את זה. רצית שיהיה חסד, עליי ציווית שלי יהיה פחות בתחום הזה, ופלוני ייתן לי. אני מיישר איתך קו, רצית שיהיה חסד, רצית שיהיה תשוקה, שיהיה חיבור בין האדם לחברו, עליי נגזר שיהיה חסר לי בזה, לא נגזר שיהיה חסר בזה, מקבלים די מן די, משפיע ומקבל. פורים, יהודי נמצא בכזה מעמד ומצב עליון, שהוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, אני אפילו בשמחה מזה שעשית אותי אביון, אבל רק ביום הפורים. כל השנה כולה אני לא מוכן לזה. פורים, אני מוכן ורוצה להיות בשמחה, כדי לזכות את השני, שייתן לי מתנה גם מתוך שמחה. לדרוש כל השנה כולה, שהאביון יהיה בשמחה, אמרנו, מתי נותנים מתנה? שפלוני גרם לך נחת רוח. אם נגיד לאביון, אתה יודע, אתה צריך להיות כל הזמן בשמחה. למה להיות בשמחה? כי בזכותך אפשר לתת לך מתנות. אומר אביון, ריבונו של עולם, אני לא יכול, אני מוותר על זה. תן לי, אני לא רוצה לקבל מתנות, לא רוצה לקבל צדקה, תן לי מה שמגיע לי. פעם אחת בשנה, האביון אומר, ריבונו של עולם, היום זה עד זה לא ידע. אתה בחרת בי שאני אהיה אביון, ובזכות זה פלוני יכול לתת לי מתנה. כשהוא נותן לי מתנה, על ידי זה הוא גורם שהשם ישפיע חסדים לעולם. כי איך נשפע חסד לעולם? שאנחנו מתנהגים בחסד, נותנים מתנה במאור פנים, באהבת ישראל, בשמחה, אז אנחנו גורמים שמלמעלה השם ישפיע לעולם חסדים, גשמיות, רוחניות, זה תלוי בי. כל השנה אומר אני מקבל צדקה, אבל אני לא יכול לומר שאני עושה זה בשמחה. יום אחד בשנה, האביון מתרומם למקום של עד לא ידע. מה זה עד לא ידע? מתרומם מעל כל החישובים. אומר, ריבונו שלם, זה יום שמחה. פדית אותנו ממוות לחיים. נתת לנו יום שהוא שמחה בלי גבול. נתת לנו יום שהוא כמו יום כיפור, ואפשר לאכול ולשתות וצריכים לצמוח. ביום הזה אני שוכח על כל החשבונות כולם. גם אני האביון, לא רק שאני לא מערר אחרי מידותיך. כל השנה אני לא מערר אחרי מידותיך. אבל כל השנה קצת מעיק לי בלב. למה אני כביכול זכיתי במרכאות להיות אני? עכשיו אני נמצא בתנועה של שמחה. יש כאלו אנשים בדרגה יוצא מן הכלל שהם בכלל לא מרגישים שיש להם חיסרון. זה אנשים יוצאים מן הכלל, זה צדיקים. אדם רגיל מרגיש שחסר לו, וקשה לו שחסר לו, וכואב לו שחסר לו, ובטח הוא לא יכול להיות בשמחה עצומה שחסר לו. הוא יכול להגיד, ריבונו של עולם, אני יודע שבזכותי יש חסד בעולם. פורים זה זמן שהשמחה יכולה להיות מתנות לאביונים. הנקודה הזאת היא נקודה מאוד פנימית ועמוקה, שכל השנה כולה יהודי מקבל את הדברים, לדרוש מהאביון שכל השנה יהיה בשמחה, למה? כי הוא עשה נוח לשני, מה הנוח שעשיתי? בזכותי הוא יכול לקיים מתנות לאביונים. נו, זה חיסרון שנהפך לשמחה, קשה לדרוש את זה מהאדם כל השנה כולו, והקדוש ברוך הוא גם לא רוצה את זה. הוא לא רוצה שאדם ישמח מזה שחסר לו. אם אדם ישמח מזה שחסר לו, הוא לא יבקש מהקדוש ברוך הוא תושיע אותי. הוא יגיד, ריבונו שלם, תשאיר אותי ככה. הרי אדם צריך לבקש מהשם, אם יש לו חיסרון, הוא צריך לבקש, ריבונו שלם, תוציא אותי מהבעיה. ולשמוח מזה שיש לי חיסרון. אבל ביום הפורים, שהוא כל כך נעלה, שביום הזה למעלה מארור המן ברוך מרדכי, כלומר גם מה שיש לי משהו שהוא לא כל כך מבורך, מה לא כל כך מבורך? שהשם בחר בי שאני אהיה אני ואביון בתחום מסוים, כרגע הוא יכול להיות בתנועה של שמחה. לכן פורים אומרים, כל הפושט יד נותנים לו. אם כן, נקודת הדברים, שפורים הוא יום כל כך נעלה, יום כל כך קדוש ויום כל כך עוצמתי, שכל החסרונות שדיברנו לעיל, אם זה עניין של בושה לקבל, אם זה עניין של חס ושלום חוסר ביטחון בשם, אם זה עניין של חשש חנופה, אם זה עניין שאדם ישמח מזה שחסר לו, חס ושלום, זה לא יכול להיות. פורים, שנמצאים בדרגה כל כך גבוהה, כל החששות האלו נעלמות, ואז יש את האפשרות של משלוח מנות ומתנות לאביונים.
מבואר בחסידות שיהודי נותן מנות לחברו ומתנות לאביונים, מידה כנגד מידה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לנו מתנות ומשלוח מנות ומתנות לאביונים, מה הדבר שעם ישראל תאהב? לגאולה. מה יהיה? איך הרמב״ם כותב? למה מחכים לגאולה? לא נתאבו חכמים ועם ישראל לימות המשיח, אלא כדי שילמדו תורה וישיגו דעת בורם. אז כל הגלות אנחנו עניים, ריבונו של עולם, אנחנו מחכים לגאולה. אביונים, אנחנו תאבים לגאולה. אז אנחנו מאדרים במשלוח מנות ומתנות לאביונים, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הגאולה, ואז יהיה המשלוח מנות האמיתי ומתנות לאביונים, יתמלא התאווה של כל אחד מאיתנו לדעת דעת בורם, ומלא הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים.